אוקיי. מה שנעשה עכשיו, זה נמשיך עם עוד כמה שאלות ברפואת ילדים. ככה. אני רוצה לראות שרואים בסדר סך הכל. בסדר. אוקיי. מדובר על בן 5 שנים. ילד בן 5 שהוא מגיע למרפאה בגלל שבזמן שהוא מניע את האפרכסת יש לו כאבים. כאבים בהנעת האפרכסת. אז כשמסתכלים בתעלה רואים הפרשה מרובה בתעלה, אני מניח שהכוונה לתעלת האוזן. אז הפרשה מרובה בתעלה. עכשיו השאלה היא מה הטיפול שמומלץ. מה הטיפול? האופציות הן כדלהלן. אופציה ראשונה זה טיפול כירורגי, 2 זה ניקוז, אופציה נוספת היא אנטיביוטיקה דרך הפה, סטרואידים דרך הפה, זו אופציה רביעית, ואנטיביוטיקה וסטרואידים בטיפול מקומי זה האופציה האחרונה שלנו. אוקיי. אז מה יש לילד הזה? עוד פעם כאבים בהנעה של הפרכסת, ויש לו הפרשה מרובה בתעלה. התשובה היא שמה שיש לילד הזה, לפחות מה זה מכוון, זה לדלקת של האוזן התיכונה, או בשמה אחר, external otitis. במה זה מתאפיין? יש הופעה מהירה של כאב באוזן. לרוב הוא כאב חמור, שהוא עוד יותר חמור כשאנחנו מזיזים את האפרכסת. רק שנייה, אני רק רוצה להראות משהו. אוקיי, אז כן, אז האפרכסת זה כל החלק החיצוני של האוזן, כן, אם יש לנו פה את הפנים, אז הנה האוזן, כן, פה העיניים נגיד, פה האף, פה הפה, אז הגזמתי קצת בגודל של האוזן, אבל כל זה, כן, כל זה, זה האפרכסת, וזה פה התעלה, אני מקווה שזה די ברור, אני עוד יכול לעשות כל מיני ציורים, אבל בסדר. זאת האפרכסת שלנו. ברגע שאנחנו מזיזים את האפרכסת, כשיש external otitis, יש כאבים. שוב פעם, כאבים באוזן, לרוב כאבים חמורים, שמוחמר עוד יותר כשמזיזים את האפרכסת, וכשלוחצים על הטרגוס, כשאני אזכיר לכם שהטרגוס זה החלק שיוצא מפה, כן? באוזן, כן? אפשר ללחוץ את זה, כן? אני מקווה שאתם מבינים. אתם יכולים לחוץ לעצמכם על הטרגוס. בסדר גמור. מה הסימנים הבולטים של מחלה שהיא מחלה חריפה? זה בצקת של תעלת האוזן, אודם והפרשות סמיכות מהאוזן. איך יראה הצירומן? לרוב הצירומן יהיה לבן ורח. לבן ורח במקום צהוב ונוקשה במצב תקין. האמת היא שהתעלה לרוב כל כך רגישה וכל כך נפוחה שבכלל אי אפשר לראות את התעלה. ההבחנה לכן היא קלינית ואין צורך לעשות איזו בדיקה נוספת. אפשר אפשר לעשות אולי תרבית מההפרשה כדי לזהות את החיידק. מה החיידק או המזהם השכיח ביותר? פסאודומונס. בעיקר כשמדובר על זה שזה נגרם בעקבות בריכות שחייה וסטפילוקוקוס אאוס. פסאודומונס, בריכות שחייה וסטפאוס. מה הטיפול? טיפול מקומי, טיפות אוזניים שכוללות חומצה אצטית עם בלי סטרואידים או נאומיצין, כי נאומיצין פעיל נגד חלקים גרם חיוביים וחלק מהגרם שליליים, פולימיקסין שפעיל נגד גרם שליליים ובעיקר פסאודומונס, אחד ש... חבר טוב שלנו פה, והידרוקורטיזון, שזה הסטרואידים. אם הבצקת בתעלה משמעותית, לפעמים צריך לנקז את התעלה, וזה כמובן שאנחנו מופנים. אם הכאב חמור, צריך לתת משככי כאבים אורליים. לרוב זה עובר בלי סיבוכים, תוך יום-יומיים אחרי שמתחילים את הטיפול. אם יש נטייה בילד לחזרה של הדלקת, אז אנחנו רוצים למנוע את החזרה, הגיוני. איך? אז אפשר לטפל מקומית על ידי אלכוהול מדולל או חומצה אצטית מיד אחרי שחייה או רחצה,
וכמובן שאם יש זיהום חריף, כדאי מאוד לא לשחות ולהגן על האוזניים ממים בזמן של רחצה. אחד המסיחים היו טיפול חירורגי וניקוז מקומי שהם מתאימים יותר למצבים של מסטואידיטיס ולא, אין צורך בהם בדלקת של האוזן התיכונה. עכשיו, אנטיביוטיקה פומית מתאימה במקרים מסוימים של, של דלקת אוזן תיכונה או טיטיס מדיה, אבל אנחנו מדברים אנטיביוטיקה וסטרואידים מקומיים, כי אנחנו מדברים פה על אוטיטיס אקסטרנה. לכן דלקת של אוזן התיכונה, בואו נסכם רגע, יש רגישות בהנאה של הפרקסת, כשאנחנו נסתכל על התעלה תהיה בצקתית ונפוחה ויהיו הפרשות מקומיות, אמרנו לבן ורח במקום צהוב נוקשה. איך מטפלים? מטפלים באמצעות סטרואידים ואנטיביוטיקה מקומיים, ופירטנו את הסטרואיד, את האנטיביוטיקה הנאומיצין, שהיא תהיה נגד גם חיובים וגם שלילים, ופולימיקסין גם עם שתערב לנו גם את הפסאודומונס, שאמרנו שהגורמים השכיחים הם פסאודומונס, בעיקר בבריכות שחייה וסטפארוס. יופי, אז זה היה, דיברנו על אוטיטיס אקסטרנה. בואו נעבור לשאלה הבאה, שהשאלה הבאה מדברת על ילדה בת 16. ילדה בת 16, רקע בריאה, אוקיי? מחוסנת. למה היא פונה למיון? היא פונה למיון בגלל שיש לה יומיים חולשה ונימול בכפות הרגליים. אז יומיים חולשה ונימול בכפות רגליים. לפני שבועיים היה לה שלשול דמי שעבר ללא טיפול. שלשול דמי, אולי קומבילובקטר או משהו, אני יודע, כי זה דמי. בבדיקה החיונית ונינוחה, שימו לב, נינוחה נשמתית, מדדים חיוניים תקינים, יש לה חולשה של שרירים בגפיים תחתונות, וחסרים לה רפלקסים פטלריים ואכילסריים, כן? חוץ מזה, בדיקה תקינה, מה אפשר להגיד על הפרוגנוזה? אז מה אפשר להגיד על הפרוגנוזה? רוב המקרים עוברים ספונטנית בלי טיפול, כחצי מהמקרים נשארים חולשה קלה, 80% יחלימו בצורה מלאה ויחזרו לתפקוד, ולאחר ריפוי לא תיתכן הישענות. אז בהחלט נשמע שאנחנו מטפלים, מדברים פה על גיליאן ברה, גיליאן ברה סינדרום, כתוצאה כנראה מזיהום בקומבילובקטר, כן, כל השלשול הדמי הזה מאוד מחמין לקומבילובקטר. שוב פעם נזכיר ש-GBS, שהכוונה שלנו ב-GBS היא גיליאן ברה סינדרום כאן, ולא החיידק GBS. מה שתיבות של חיידק GBS? גרובי סטרפ. אנחנו לא מדברים על גרובי סטרפ, אנחנו מדברים על גיליאן ברה. אז מחלה אקוטית, מה גורם לה? יש אובדן של מיילין, שימו לב, במערכת הצימר פריפרית, מה שמסביר לנו את החולשה והנימול ברגליים. ברגליים פריפרי, חולשה ונימול קשור לעצבים. קלינית זה שיתוק רפא אקוטי. והסיבה השכיחה ביותר לשיתוק נוירומסקולרי. אז דיברנו פה על קמפילובקטר, והוא באמת זוהה כגורם למחצית מהמקרים של GBS. משערים שזה נגרם מחיקוי מולקולרי בין האנטיגנים שנמצאים על פני המעטפת של החיידק לבין רקמה עצבית, ולכן יש כנראה תקיפה, אם אני מבין נכון את הפתוגנזה, במקום של החיידק את רקמה עצבית, מה שגורם לתסמינים. עכשיו, אמרנו שהיה לה שלשול לפני איזה שבועיים, משהו כזה, אז באמת בגיליאן ברה השיתוק יופיע בערך 10 ימים אחרי שהזיהום במערכת העיכול או זיהום נשימתי, אחרי לפעמים חיסונים מסוימים. אז מה אנחנו רואים בהתחלה? בהתחלה יש קודם כל נימול וחולשה. לפעמים יש אפילו כאב בגפיים התחתונות, בישבן, בצוואר, בגב. שוב פעם, ההתחלה של החולשה או של השיתוק הזה הוא בגפיים התחתונות, והוא לאט לאט עולה ועולה, מערב את הגב, גפיים עליונות, ולבסוף שרים בולברים. כלומר, יש לנו פה שיתוק עולה, ורק נזכיר מה זה שרים בולברים. נראה לי שזה של הפנים,
אבל אני לא רוצה להטעות, אולי בעצם עדיף שאני לא אתייחס לזה, למרות שנראה לי שזה זה. בכל אופן, השיתוק, שימו לב, לרוב הוא סימטרי, כלומר בשני הצדדים, ומערב אין שרירים פרוקסימליים ואין דיסטליים. שוב פעם, כמו שאמרנו, זה הדרגתי, זה מתקדם לאורך ימים עד שבועות, בערך ימים שבועות, ומתייצב בסופו של דבר. בהתחלה של המחלה, כלומר, כשהחולה נמצא בשלב מוקדם, אז הוא צריך להיות מאושפז. למה? כי השיתוק הזה יכול להתקדם במהירות עד כדי שיתוק ודיכוי של שרי הנשימה. לכן אנחנו בודקים את המאמץ הנשימתי, ואם אתם זוכרים בשאלה, בבדיקה הפיזיקלית אמרנו שיש שהיא נינוחה נשימתית וחיונית. לכן אנחנו רוצים לנטר את הנשימה, למנוע אי ספיקה נשימתית ודום נשימה. אם המחלה מתקדמת לאט, אפשר לעקוב ולייצב בלבד, בלי זה לטפל או משהו, אבל אם יש מחלה מהירה, צריך IVIG, נוגדנים IV של אימונוגלובולין, שהם ניתנים במשך מספר ימים. פלזמה פרזיס ותקופות שמדכאות את מערכת החיסון יכולים להיות אלטרנטיבה במקרה של IVIG אם הוא לא יעיל. אז טיפול תומך, כשאנחנו מדברים על תמיכה נשימתית, למנוע פצעי לחץ בגלל חוסר התזוזה, אם יש טטרפלג, לתמוך תזונתית, לטפל בכאב, למנוע DVT ולטפל בזיהומים ואנטיביוטיקה. זה הטיפול התומך והוא חשוב. לכן אנחנו יכולים להגיד שרוב המטופלים כן צריכים טיפול כלשהו, לכן התשובה של שלא צריכים טיפול זה לא מתאים. לרוב המהלך הקליני הוא לא ממהיר אלא דווקא שפיר, החלמה ספונטנית בערך אחרי איזה 2 עד 3 שבועות. בסופו של דבר החולה לרוב יחזור למצב נורמלי, חלק קטן יהיה להם חולשה שתישאר, כלומר פחות ממחצית מהמקרים יישארו עם חולשה. מה לרוב חוזר רק בסוף? לרוב חוזר רק בסוף הרפלקסים הגידיים. אז אם אנחנו דיברנו על זה שהחולשה מתחילה מגפיים תחתונות מלמטה ועולה למעלה, אז מבחינה החלמתית זה בדיוק ההפך. מתחילים מלמעלה ולאט לאט יורדים למטה עם ההחלמה. אז אמרנו, פרוגנוזה יחסית טובה, לכן מרבית החולים יחלימו באופן מלא, אבל יש שלושה דברים קליניים שיכולים לנבא לנו פרוגנוזה דווקא גרועה. אחד, אם יש מעורבות של עצבים קרניאליים, 2, אם יש צורך באינטובציה, 3, אם יש נכות מקסימלית כבר בזמן של המופע הראשוני. עצבים קרניאליים, צורך באינטובציה ונכות מקסימלית כבר בזמן של המופע הראשוני. עכשיו, יכול להיות עוד וריאציה של גיליאן ברי, שהיא וריאציה כרונית של גיליאן ברי, שזה נקרא Chronic Inflammatory Demyelinating Polyradiculoneuropathy, שבה יש אירועים חוזרים או שהם מחריפים בהדרגה ובאופן איטי שבמשך חודשים עד שנים של המצב הזה. מדובר על בערך 7% מהילדים עם גיליאן ברי שהם יחרו שוב ושוב את המחלה. אוקיי, אז בוא נסכם. תסמונת גיליאן ברי, לרוב היא נגרמת אחרי זיהום במערכת העיכול, כמו שעשיתנו בשאלה, היה לשלשולים דמיים עם קומפילובקטר כנראה. ומה שהיא מאופיינת בה זה שיתוק, שכמו שאמרנו, מתחיל מלמטה ועולה למעלה, ומרבית החולים בכלל יחלימו באופן מלא, והם צריכים איזושהי מידה של טיפול, טיפול תומך או משהו כזה. אז זה היה על גיליאן ברי, או בקיצור GBS, כשאני לא מקווה, אני לא מתכוון לגרופ סטרפ, אלא לגיליאן ברי סינדרום. בואו נעבור לשאלה הבאה. השאלה הבאה תגיד את הדבר הבא. מדובר על תינוק או תינוקת, לא משנה. אבל אני מציין את זה כי הם נולדו עם איברי מין לא מוגדרים. זה נראה כאילו יש לה או לא איזשהו פין קטן מאוד. אין אשכים בשחק. כשבודקים בבדיקות דם רואים קורטיזול מעט נמוך. 17 הידרוקסיפרוגסטרון גבוה. בואו נכתוב את זה.
קורטיזול, מעט נמוך, 17 הידרוקסי פרוגסטרון, גבוה, מקריוטיפ, הקריוטיפ הוא 46XX. עכשיו שואלים איזה אנזים פגוע. איזה אנזים פגוע? שהרי זה בהחלט משהו נשי. התשובות הן 21 הידרוקסילאז, התשובה השנייה זה 11 בטא הידרוקסילאז, התשובה השלישית זה 3 בטא הידרוקסיסטרואיד דיאלוגנז, התשובה הרביעית זה 17 הידרוקסילאז, והתשובה החמישית זה סטאר. התשובה הנכונה היא שמדובר פה על קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה, ולכן התשובה הנכונה היא שהאנזים הפגוע הוא 21 הידרוקסילאז, CH, קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה, ומדובר על פגיעה ב-21 הידרוקסילאז, ובואו נדבר על זה קצת. אז קודם כל זאת לא מחלה אחת, אלא קבוצה של מחלות, מדובר פה על אוטוזומליות רצסיביות, יש פגיעה בייצור קורטיזול, לכן יש הפרשה מוגברת של HCTH, כן, מנסים לפצות על זה, מה שהדבר גורם להיפרפלזיה של כל זה קורטקס אדרנל, קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה, למה עכשיו טיפוי שאני לא יודע, קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה, אין קורטיזול, ACTH עולה, גורם להיפרפלזיה של קורטקס האדרנל, מה שגורם לה לייצור ביתר של מטאבוליטים שנמצאים במסלול הייצור הזה, בתלות באנזים החסר, כן? אבל, לרוב, קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה זה מגיע מתוצאה של חסר באנזים 21 הידרוקסילאז, שהוא גורם להידרוקסילציה של פרוגסטרון ו-17 הידרוקסי פרוגסטרון, פרוגסטרון ו-17 הידרוקסי פרוגסטרון, כן? הידרוקסילציה של אלה, כדי שהם ייצרו את 11 דאוקסיקורטיקוסטרון, דאוקסיקורטיקו נקרא לזה, ו-11 דאוקסיקורטיזול. אוקיי, בהתאמה. אז כנראה זה נוצר מזה, וזה נוצר מזה. כן? זה פרוגסטרון. לכן, הוא עובר להיות 11 דאוקסיקורטיקו. 11 דאוקסיקורטיקוסטרון, ו-17 הידרוקסי. סליחה. רגע. משהו פה לא עובד לי. זה פרוגסטרון, הופך ל-11 דאוקסיקורטיקוסטרון. 17 הידרוקסי פרוגסטרון, הופך ל-11 דאוקסיקורטיזול, אם הבנתי נכון. אוקיי, לא משנה. אז זאת אומרת ש-21 הידרוקסילאז נדפק ואין הידרוקסילציה של אלו. עכשיו, ההידרוקסילציה הזאת חשובה למה? כי אנחנו צריכים ליצור אלדוסטרון וקורטיזול בסופו של דבר. לכן, יהיה חסר באלדוסטרון ובקורטיזול. לכן במחלה חמורה זה נקרא salt wasting, שהרי אלדוסטרון חשוב לנו כדי לשמור נתרן בכליה, אבל כמובן שהמחלה יכולה להיות פחות גרועה, ולכן יש ילדים שמייצרים מספיק אלדוסטרון, אבל בגלל רמות גבוהות של אדרוגנים, אנדרוגנים מהאדרנל, תיווצר ויריליזציה. לכן העוברים ממין נקבה שיחשפו לרמות גבוהות של אנדרוגנים, יהיה להם קליטוריס מוגדל, מה שכנראה הסביר לנו את הפין הקטן שראו לילד הזה. והשפתיים, הלביה, ידבקו. ולפעמים הקליטוריס כל כך מוגדל עד שחושבים שהוא פין, זה מה שראינו בשאלה. אבל שימו לב שמבחינה פנימית האיברי מין תקינים ואין אשכים. זה עוברים ממין נקבה, כן? קליטוריס גדול, שפתיים נצמדו, איברי מין, זאת אומרת שחלות תקינות ואין אשכים. זה עוברים ממין נקבה,
שיכולות בקונג'ניטל אדרנל היפופלזיה, ולכן רמות גבוהות של אנדרוגנים ממקור של ממקור של האדרנל. מה עוברים ממין זכר ירועים ככה? הם יראו בכלל תקינים בלידה, כי אין בעיה שהם יחשפו לאנדרוגנים. אבל איזה תסמינים הם כן יראו? בסופו של דבר, ההבחנה תעשה כשאנחנו נראה תסמינים של אי ספיקה של האדרנל. וההתרגלות הזאת יכולה להיות מהירה. אכן, בגלל שאנחנו לא נזהה אותם מוקדם, אז בנים נמצאים בעצם בסיכון למות יותר מבנות, כי בנות אנחנו נראה שמשהו לא בסדר שם. לכן יש בדיקת סקר למחלה הזאת לכל הילדים. אוקיי, זה היה בעיקר לדבר על 21 הידרוקסילז, על קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה, ואיך הוא גורם לזה שתהיה ויריליזציה. פוגע בייצור של קורטיזון ואלדוסטרון, שיכול להיות ברמה חמורה לסולט וויסטינג, או לא לסולט וויסטינג ברמה לא חמורה, אבל בבנות יגרום להופעה של קליטוריס גדול שיראה כמו פינס, שפתיים צמודות, אבל איברים פנימיים תקינים, ולכן בנות יזור מוקדם, כי הם יחשפו לאנדרוגנים, זאת הסיבה לזה, שיגיעו מהאדרנל, ש-ACTH מוגבר יגרום לזה. מבחינת בנים הם לא יזור מוקדם, מה שמגביר את הסיכון שהם יזהו בזמן שיפתחו במהרה, או לא במהרה בכל אופן, הם יפתחו תסמינים של אי ספיקה של האדרנל, ולכן זה יותר מסוכן בבנים, ולכן יש בדיקות סקר. אוקיי? זה בעצם הקי, המפתח של השאלה. נקרא לשאלה הזאת שאלת ה-CHC, קונג'נדל אדרנל היפופלזיה. עכשיו, מסיכים נוספים שאמרו לנו זה למשל 11 בטא הידרוקסילאז, שהוא אחראי להפיכה של פרקרסר של קורטיזול לקורטיזול, ויש לפעמים חסר של האנזים לזה, ואז רואים רמות גבוהות של 11 דאוקסיקורטיזול, מה שמקביל ייצור של אנדרוגנים, והאלדוסטרון לא נפגע. זה מהווה סך הכל 5% מהמקרים של קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה. אבל איך זה יתבטא? לחץ דם גבוה, בגלל שיש הרבה דאוקסיקורטיקוסטרון, שהוא יש לו פעילות של מינרל קורטיקואידים, שוב פעם, תסמינים של עודף של אנדרוגנים כמו בחסר ב-21 דרוקסילאז. מה נראה במעבדה? רמות גבוהות של 11 דאוקסיקורטיזול ודאוקסיקורטיקוסטרון. אוקיי, זה היה 11 בטא הידרוקסילאז. אבל שאלו אותנו איזה אנזים סביר שיהיה פגוע, ו-21 דרוקסילאז הוא יותר שכיח מה-11 בטא הידרוקסילאז שיש לנו כאן. נמשיך, דיברו גם את 3 בטא הידרוקסיסטרואיד דהידרוגנז, שזה עוד משיח שהיה לנו. זה עוד יותר נדיר, מדובר פה על פחות מ-2% במקרה הקונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה. הוא אחראי על מעבר של 17 הידרוקסי פרוגסטרון, 17 הידרוקסי פרגננולון, ופרגננולון ו-DHEA לפרוגסטרון. אתם מבינים? או לא מבינים, לא משנה. כל מיני אלה. אבל בסופו של דבר, 3 בטא הידרוקסיסטרואיד דהידרוגנז, החסר בו קוראים לחסר באנזים הזה, שיגרום להפרעה בייצור של אלדוסטרון, קורטיזול ואנדרוסטנדיון. אבל לעלייה ב-DHEA. אבל יהיה להם חסר באנדרוסטנדיון וטסטוסטרון, לכן תינוקות מין זכר, יהיה להם ויריליזציה חלקית עם רמות שונות של היפוספדיאס, ויכול להיות גם ביפיד, סקרוטום או אשכים תמירים. אז יהיו רמות DHEA גבוהות, אמרנו במקרה הזה, הוא אנדרוגן חלש, ולכן בבנות יהיה ויריליזציה קלה. אצלנו, שמתם לב, יש ויריליזציה די משמעותית, חשבנו שהקליט הוא יסופין, כנראה זה די משמעותי. עוד תשובה שהייתה לנו זה חסר ב-17 הידרוקסילאז, הוא גורם להפרעה בייצור של קורטיזול, אבל בלי הפרעה בייצור של קורטיקוסטרון, לכן לא תהיה התפתחות של ספיקה של האדרנל. יש ייצור בעודף של דאוקסי קורטיקוסטרון, מה שיגרום ללחץ דם גבוה ולהיפוקלמיה. אולי הוא מתפקד כמו אלדוסטרון? אולי, מה שיסביר את הלחץ דם גבוה והיפוקלמיה. אוקיי. אבל אין יכולת במקרה של חסר ב-17 הידרוקסילאז לייצר הורמוני מין, לכן תינוקות ממין זכר יציגו דווקא פנוטיפ נקבי, אבל לרוב אי אפשר למשש את הגונדות במפסעות לרוב, או שתהיה אמביגוס ג'ניטליה.
יש גם מה שנקרא ליפויד אדרנל היפרפלזיה, שזה כנראה הסטאר שדיברו עליו. זה עוד, זה נדיר. רואים את זה ביפן. יש הסתברות של קולסטרול ושומנים בקורטקס של האדרנל ובגונדות, ולכן יש הפרעה בייצור של סטרואידים. למה המחלה הזאת נגרמת? יש מוטציה. מוטציה בגן שקשור לרגולציה של סטרואידים, שזה נקרא סטרואידוגניק acute regulatory protein, steroidogenic acute regulatory protein, או בקיצור star, זה המסיח הנוסף שהיה לנו. יש התייצגות דומה לקונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה בגלל האובדן של המתח, המלח. לבנים יהיה איברים מנקביים בגלל שאין ייצור של אנדרוגנים, ולעומת זה בנות יהיו עם פנוטיפ תקין בלידה, אבל בהמשך כמו אצל סחרים יהיה היפוגונדיזם, היפוגונדוטרופי, ויהיה קולסטרול שיצטבר בשחלות. אוקיי? זה המסיח של סטאר, או יותר נכון, ליפויד אדרנל היפרפלזיה. אז אם נסכם את העניין, נדבר על זה שוויליזציה ברובר ממין נקבה, מעלה לנו את החשד ל-CH קומרקוג'ניטל אדרנל היפרפלזיה, וכשאנחנו מדברים על מה הדבר הסביר ביותר שגרם לנו, אז הכי סביר והכי שכיח הוא חסר באנזים 21 הידרוקסילאז, שהוא רוב המקרים, ודיברנו גם לשאר על כמה מאחרים של היו נסיכים שלנו, וגם על סטאר שהוא לא קשור. וזה בעצם היה שאלה על קולג'ניטל אדרנל היפרפלזיה. אני מקווה שזה היה ברור. אז דיברנו על שלוש דברים, או שלושה דברים. על אוטיטיס אקסטרנה, על הבצקת והנפיחות, והרגשות בפרקסת טרגוס, עם ההפרשה המרובה והטיפול עם הפסאודומונס והסטפאוס. אחרי זה באנו לדבר על גיליאן בריא על בת 16. דיברנו על הטיפול, תומך לא תומך, הרוב מחלימים, והחולשה שעולה מדיסטלי לפרוקסימלי, עד כדי סכנה לדרכי אוויר, לבקיע של נשימה, והחלמה מפרוקסימלי לדיסטלי, כשהרוב בכלל מחלימים לגמרי. ואחרי זה סיימנו עם קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה, ואמרנו שזה יגרום לוויליזציה בבנות, מה שיעזור לנו להבחן את זה מוקדם, לעומת זה אצל גברים או אצל בנים. אנחנו לא נראה את זה, שוב פעם, כי קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה גורמת להפרשה מוגברת של ACTH, מה שיגביר הפרשה של אנדרוגנים, ולכן תהיה וויליזציה בבנות, מה שיגרום לנו לזהות את זה מוקדם, לעומת זה בבנים. אנחנו עושים לפספס את זה ולא לזהות מוקדם, כי הם ילדו, הם יוולדו נורמלי, אבל זה יזוהה כשתהיה כבר תסמינים של אי ספיקה של אדרנל, ולכן זה בעייתי, ולכן עושים את זה בבדיקות סקר. דיברנו סולט וויסטינג במחלה חמורה, לא סולט וויסטינג, וש-21 הידרוקסילאז דפישנסי הוא העיקרי שגורם לכך, אבל יש עוד אחרים, וגם דיברנו על ליפויד אדרנל היפרפלזיה, שזה עם סטאר. אני מקווה שזה ברור, תודה רבה לכם, קרדיט לא לי, אלא למבחני גמר עם הפתרונות, קרדיט להם, ואם יש טעות או משהו זה אני, זה לא הם, תודה רבה לכם, אם יש בעיות הערות או משהו כזה, בבקשה לכתוב, זה על רפואת ילדים, על אוטיטיס אקסטרנה, על GBS, גיליאן ברל או גרופ בי סטרפ, ועל CAH, קונג'ניטל אדרנל היפרפלזיה. תודה רבה לכם, זה הכל.